אנחנו התחלנו מפרויקט של רעיונות ציוד בסניפים ובמרלוגים. המחלקה של העמידונים, מוציאים את כל העמידונים החוצה, את כל החלקים, בודקים מה שמיש, מה לא שמיש, מה תקין, מה לא תקין, מברקדים אותו, מנקים אותו, מחזירים אותו למקום. בשלב הזה, לאחר שעברנו על תקינות הציוד והציוד תקין ונקי, אנחנו מחסנים אותו במחסן בצורה מסודרת, לצורך לפחות שיזדקקו לזה. עד הסיום אנחנו בודקים שכל מתנדב יודע, עובר את ההדרכות, ובפועל מראה לנו איך הוא בעצם מפעיל את הציוד. אנחנו בשבועות הקרובים נעבור בעזרת השם מסניף לסניף. נעשה בדק בית מעמיק. נביא גם נערים שיבואו לעזור בסניפים לעשות את העבודה החשובה הזאת.